הדבר הכי טוב שיכול לקרות לסוחר בתחילת הדרך זה שהוא יפסיד כסף. כשאתה מפסיד כסף, אתה מצטנע ואתה לומד. כשאתה מתחיל בלהרוויח כסף, אתה חושב שאתה גדול מהעולם. אתה אומר לעצמך, מה? כולם אמרו שזה כזה קשה, אבל נראה שיש לי איזה כישרון טבעי לזה. נכון? ואם התחלת בלהרוויח כסף, אני יודע שחשבת את המחשבה הזאת. כולנו חשבנו את המחשבה הזאת. אז הדבר שאני גם מאחל לאלכימאים, זה לא כיף לראות מישהו מפסיד כסף, אבל אני יודע שבשביל הצלחה ארוכת טווח, כדאי שתתחיל מלהפסיד בהתחלה. שוק ההון הוא תחום מאוד מיוחד, ויש בו איזושהי אשליה שמאוד קל להצליח. זה התחום היחיד שבעצם אתה יכול כסוחר ביום הראשון שלו, כשמגיע לשוק ההון, אתה יכול להרוויח יותר כסף מבן אדם שיש לו 30 שנה של ניסיון ועשרות מיליוני דולרים בבנק. ואיך זה קורה? כאילו, אתה לא יכול לבוא לחדר ניתוח עכשיו ולהחליף את המנתח מוח ולהגיד לו, בוא, אני עכשיו הולך לעשות ניתוח מוח בהצלחה במקומך על היום הראשון, נכון? אבל אתה יכול לבוא לשוק ההון וללחוץ על הכפתור קנייה בזמן שהסוחר המקצוען לוחץ על הכפתור מחירה, ובעסקה הספציפית הזאת אתה תרוויח והוא יפסיד. אז זה נותן איזושהי אשליה של פשטות וקלות, אבל הסיפור הוא, כמו שאתה יודע, זה שזה לא כזה קל. אתה צריך תוכנית מאוד מדויקת למסחר, ואתה צריך להיות מסוגל ליישם אותה בלי קשר לאיך שאתה מרגיש. אז שוק ההון יש לו אשליה של פשטות, אבל הוא לא באמת פשוט, ובגלל זה כדאי שתתחיל מאיזשהו כישלון, מאיזשהו הפסד בהתחלה, כדי שתצטנע ותכבד את השוק ותכבד את הקושי ותכבד את רמת המיומנות הנדרשת כדי להצליח.